בואו נעבור בקצרה על מה אנחנו הולכים ללמוד בקורס הזה. אז אנחנו נלמד להשתמש בכלי עבודה, כמו מברגה, פטישון או מקדחה. אנחנו נלמד איך לתקן קירות, איך להשתמש בשפחתל, איך לתקן חורים שעשינו, נגיד בדירה סחורה שאנחנו צריכים להחזיר. נצלול גם לעולם הצבע, איזה צבע מתאים לקירות, איזה צבע מתאים לעץ, מה מתאים למתכת, ובתי בכלל משתמשים בספרי. נדבר על סוגי הקירות השונים שיש לנו בבית. מה זה קיר גבס, מה זה קיר בלוק, איך קודחים בכל אחד מהם, באיזה אביזרי תלייה משתמשים בשביל לתלות דברים על כל אחד מהם. בין אם זה מראה קלה, או בין אם זו טלוויזיה כבדה. לכל מוצר יש אביזר קצה שונה. ניכנס לעולם האינסטלציה, שהוא בדרך כלל אחד העולמות הכי תקולים בבית שלנו. בין אם זה סתימות בצנרת או סתימה במקלחת, בכיור, נלמד לפתוח אותם גם ברמה התיאורטית וגם ברמה המעשית. נדבר על כל אלה ועל עוד הרבה הרבה דברים. ובנוסף, נדבר על עיצוב. איך לעצב את הבית שלנו לגמרי בעצמנו. איך לשים אקססוריז במקומות הנכונים, איך לתלות מדפים בצורה יפה, ואיך לעצב את הקירות. כל אלה הם רק חלק מהקורס. אתם תראו עוד דברים נוספים שאני אכניס בפנים. הרבה טיפים וטריקים שיעשו לנו את החיים קלים. הלינק נמצא כבר פה למטה. שנתחיל?